באותם ימים הלכתי לפקיד בבנק, זה שמחלק לכם את הכסף, מכירים אותו? ושאלתי אותו כמה הוא מרוויח. הוא ענה לי 3,750 שקל בחודש. זה קרה בדיוק בזמן שההורים ישבו לי כאן, כדי שאני אלך לאוניברסיטה ללמוד כלכלה, כי אחר כך מוצאים בזה עבודה טובה, נכון? זה היה היום שהבנתי שאני לא מוכן להיות כמו אותו פקיד בבנק, ושאני הולך להיות עשיר, נקודה. פה לקחתי את ההחלטה שאני הולך לפעול אחרת, להיות שונה. באותם ימים הבנתי שהצעד הראשון שלי בדרך לאושר הוא ללמוד שוק ההון ולהכיר את העולם הזה מהסוף להתחלה. ההורים שלי לא רצו לדבר איתי כי חשבו שאני מהמר, אחרי שהייתי יושב ימים ולילות מול המחשב, אחרי הצבא סוחר במניות. אבל אני התעקשתי והאמנתי בדרך שלי, ועובדה שעד היום, אחרי 17 שנה, אני אחד הסוחרים המובילים בארץ. רק בגיל 30 אגב, הרגשתי שאני מוכן לשלב הבא. ונכנסתי להשקעות בנדל"ן, כדי לפזר את ההשקעות. היום הגישה שלי היא שאם יש לי מיליון שקל, אני לוקח את הסכום הזה ומפזר אותו. בחלק באפיק מנייתי, חלק בסולידי, חלק בנדל"ן מסחרי, חלק בדירות. בכל אופן, בשנת 2010, תקשיבו טוב, הלכנו לבני ברק, למתחם העסקים החדש, BBC. התחילו לבנות שם בניין של ויטאוור, של חברת אשטרום. בניין שהיה צריך להיות גולת הכותרת של האזור. שאלנו כמה עולה שם מטר. אמרו לנו 7,000 שקל למטר. אמרתי ליניב שאנחנו מגיעים לאזור על הפנים ורוב העצות המקצועיות שקיבלנו היו לא לעשות את העסקה הזו כי האזור לא טוב. אבל אנחנו היינו בשלנו. אחרי שהלכנו לעירייה ובדקנו את התוכניות והבנו מה הפוטנציאל האמיתי, החלטנו לקנות. רצינו לקנות קומה וחצי, אבל פחדנו רצח כי האזור היה נראה על הפנים. היה צריך ממש חזון ואומץ לעשות את זה. הסיבה שאני מספר לכם את זה, כי אני רוצה שתבינו שתמיד יש סיכון כלשהו, וזה מפחיד. אבל לעומת זאת, אבא שלי חי ממינוס למינוס כל החיים שלו במשכורת של 9,000 שקל בחודש. ואני רוצה לשאול אתכם, מה יותר מפחיד? להיכנס להשקעה שאולי יכולה להסתבר כפחות מוצלחת, או לחיות עם משכורת של 9,000 שקל בחודש, שהעתיד העגום ידוע מראש? דרך אגב, מטר שם באזור היום שווה 13,000 שקל. ההשקעה הזו התבררה כמאוד מוצלחת, ואפילו יש לנו סניף של פסגות בבניין הזה. חבר'ה, תזכרו, בלי סיכון אין סיכוי. כל עוד אני לא מסכן את הבית, אני יודע שעדיף לחיות לפי המוטו הזה, מאשר לחיות כמו אבא שלי בדאגה בלתי פוסקת לכסף. היום אני בן 37, ובואו נגיד שכבר אין לי דאגות כלכליות בחיים. עכשיו תראו, יש כאלה שמתייפייפים ואומרים, כסף זה לא הכל בחיים. אני אומר, גם לשים רק לחם על השולחן, זה לא הכל בחיים. עכשיו תגידו לי אתם, אם מחר ירצו להעלות את הדלק ל-7.5 שקלים לליטר, מי ייפגע מזה? הטייקונים? העשירון העליון? מה פתאום? אתם תיפגעו מזה. יש כאלה שמתמרמרים וכל היום מאשימים את כל העולם. אני אומר שאם לאותם אנשים היה מספיק כסף בכיס, זה לא היה מזיז להם. אתם יודעים שהמילקי עלה שקל בגרמניה, עשו מזה בלאגן, למה בארץ זה עולה 5 שקלים? יש לי שלוש בנות שחולות על מילקי, ותאמינו לי שאני הולך לסופר, אני לא מסתכל אם הוא עולה 5.70, 4.80 או 9.20. וחלילה, זה לא ממקום של התנסות, אלא יצרתי לי פשוט מציאות שלא יעניין אותי כמה עולה המילקי בסופר. ורק כדי שיפול לכם האסימון, כמה מסוכן לחיות פה בלי לדאוג להשקעות ונכסים, בואו תראו את זה במספרים. בואו ניקח בן אדם בן 30, מה השכר הממוצע במשק? נכון מאוד, עשרת אלפים שקלים. הפנסיה היא בגיל 67, תוחלת החיים הממוצעת היא גיל 81. מה זה אומר? אם בגיל 30 התחלת להפריש לפנסיה ואתה מרוויח 10,000 שקלים בחודש, הפנסיה שלך תהיה 4,700 שקל לערך, וזה נכון עבור 35% מהאנשים שנמצאים במצב הזה. ועם יוקר המחיה שהולך ומתגבר, תגידו לי אתם, ממה תחיו שתגיעו לגיל פנסיה? בדיוק. מי שיגיע לגיל הפנסיה בלי תיק השקעות, גמור.